זו המבואה, או כמו שקראו לזה אז, הפויה, מילה בצרפתית, פויה, מבואה. כאן זה הקופות. הריבועים האלה זה מקום שבו תלו הם פוסטרים של הסרטים. גם כאן, גם על הלוחות האלה תלו פוסטרים של הסרטים. התקרה זה נראה לי כמו עץ דחוס. צביקה פלצ'ינסקי, שהיה כאן ביום שישי, אמר שזו התקרה המקורית. זו הכניסה לאולם וליציאה. צביקה פלצ'ינסקי אומר שאלה הדלתות המקוריות גם כן, שהן דלתות שגם נפתחות פנימה וגם החוצה. מזכיר לי סלון בערי המערב הפרוע בארצות הברית. עוד לוחות שעליהם היו תלויים פוסטרים של הסרטים. וכאן מאחורי התריס הזה היה המזנון. אי אפשר להיכנס, צריך לתקן את התריס הזה. הוא אמנם לא המקורי, אבל אני מניחה שהוא שני אחרי המקורי. ובפנים ראינו שם את המקרר ועוד כל מיני דברים. אני צריך לעשות כאן סיבוב נוסף עם צביקה כדי שיספר לי על המזנון, כי לא הצלחנו לראות.